שלום, השם שלי ינאי, אני מייסד רגע בטבע, ארגון לחינוך יער, אקולוגיה וקיימות. העבודה שאנחנו עושים זה לחבר ילדים לטבע, מגוון בתי ספר, צהרונים והחוגי טבע שלנו שאנחנו עושים אחר הצהריים. יש לנו שני מסלולים, שני תוכניות בית ספריות שאנחנו מציעים. מסלול אחד, תוכנית אחת, זאת התוכנית חינוך יער שלנו. בתוכנית חינוך יער אנחנו שואפים לפתח חיבור עמוק לטבע, דרך למידה חווייתית והתנסות מעשית, ופשוט להיות בטבע. שהייה בטבע מעניקה לילדים את היתרונות הרבים של להיות בחוץ, נפשיים, הפיזיים, הרגשיים וחברתיים. במסגרת התוכנית הילדים ייחשפו לתהליכים טבעיים במערכת אקולוגית והקומית בסביבה שלהם, לפעילויות ומשחקים מגוונים שמפתחים את החיבור לעצמי ובין הילדים ויוצרים תחושת שייכות לקהילה הכיתתית השומרת על הטבע. תוכנית מותאמת לכל שכבות הגיל, החל מגילאי הגן ועד התיכון, ופועלת במתכונת חצי שנתית או שנתית, כל בהתאם לדרישות, משאבים וצרכים של המוסד הלימודי.